אם בחיי הייתי רשע וחזרתי בגלגול ואני שוב רשע, מתי סבלתי? לא הבנתי. רק הנשמה סובלת, מה עם הגוף? הרי הנשמה טהורה, מה אשמה? יש סוף לגלגולים. לא הבנתי. אבל אלה עניינים לא מובנים. אדם שהיה רשע, כשהוא בא, קודם כל צריך לדעת שמי שבירר באריכות גדולה הנושאים האלה אחרי ספר הזוהר זה אריזל, בשני ספרים, שר הגלגולים וספר הגלגולים, אבל הוא בעצמו אומר שזה משל, זה לא כפשוטו. מה נמשל? אני לא יודע, אבל ברור שכמו לגבי הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יד, רגל, זה משל. מה נמשל? אני לא כל כך יודע מה נמשל. אז זה משל, זה לא כפשוטו. עכשיו, אדם פעמים שואל, איך אני יודע מה תפקידי בעולם? מה תפקיד אחר בעולם? תורה ומצוות, כן, אבל מה במיוחד? הדבר שיש לך יצר הרע חזק. כי אם יש לך יצר חזק, סימן שנכשלת בזה הרבה. ובאת כדי לתקן את זה. הפוך ממה שאנשים חושבים. מה שיש לי, אין לי יצר הרע. אני זורם, אני מתחבר. מה שאין לי, יש לי יצר הרע. אני לא מתחבר, מה הולך פה? הפוך. מה שאין לך יצר הרע, פשיטה. מה שיש לך יצר הרע, בשביל זה באת לכאן. עכשיו, האם יש סוף לגלגולים? אני לא זוכר את הפסוק, כי פעמיים ושלוש יפעל האל עם גבר. איך זה הפסוק? כלומר, גלגול זה פעמיים שלוש. אז מה יהיה אם זה לא עזר? אז יש עוד תיקונים, יש גיהינום, יש כף הקלע, יש חיבוט הקבר, יש עוד הרבה דרכים. יש גם גלגולי דץ חם, דומם, שמח, חי. הרבה פתרונות יש לקדוש ברוך הוא. כמו שאמרה אביגיל, וכבשה במחשבות לביתי יידך ממין ונידך. ריבונו של עולם, יש לו מחשבות, יש לו תכנונים כדי שלא יידך אף אחד. אף אחד לא יידך. אבל כתוב, אלה אין להם חלק במעבר. אין להם כרגע, אבל יהיה להם. כי מבואר בספר לשם שמו והחלמה, וגם מבואר בשחרתי את השם. דברי מחשבה של הרבי מלובביץ' האחרון. יש לו פרק ארוך על עולם הבא וכן הלאה. עכשיו, הנשמה טהורה, מהי השמה? שאלה טובה. אז מי השם? הגוף. אבל הגוף הוא סתם זה טעים, זה בהמה. תשובה, אדם מת, אומר את הנשמה, מה אני אשמה, אני טהורה, ואז התפטרתי מהגוף הארור הזה, אני טסה לקדושה. אומר הגוף, מה אני אשם, זה הכל בגלל הנשמה. מאז שהנשמה הזאת הלכה, אני קבור תחת אדמה, כולי ממתקים, חיקום. לוקח הקדוש ברוך הוא את הנשמה, מרכיב בגוף, ודן אותם. משל לעיוור ולפיסח שגנבו,
העיוור ישב, לקח על הכתפיים את הפיסח, וכך הם הלכו. הוא אומר, אבי, העיוור, איך אני יכול לגנוב ואני לא רואה כלום? הפיסח, איך אני יכול לגנוב ואני לא יכול ללכת? מרכיב הקדוש ברוך הוא השם. כלומר, האדם הוא לא נשמה, ואדם הוא לא גוף. אדם הוא נשמה בתוך גוף. חידוש מבריק, כן? כאילו לא ידענו. אז אדם הוא נשמה בתוך גוף. וההרכבה הזאת היא מאוד מסובכת. והאדם, האני שלי, אני, מה שנקרא אני בין הגוף ובין הנשמה. ומי שנענש זה אני. זה לא הנשמה וזה לא הגוף. זה אני שאני עושה את ההרכבה הזאת ביניהם. טוב, עד כאן סיפורים האלה. יש ראשונים שאמרו שאין דבר כזה גלגול, אין לזה סברה וכולו, אבל אחד הראשונים הוא לא זוכר מי זה, אולי רבי סעדיה גאון. עם קבלה נקבל, אני לא רואה את הסברה, אבל אם יש מסורת אני אקבל. טוב, זה האם אדם יכול לדעת של מי היה הגלגול? זה האריז"ל יכול לדעת. וגם זה לא כפשוטו. פנחס זה אליהו. הכוונה, זה אותו זיק נשמתי, אותו אופי, קנאות, דקדושה וכו'. יש תפקידים שצריכים להתמלא בעולמו של הקדוש ברוך הוא. קידוש השם. כל מיני סוגי קידוש השם. כל סוגי קידוש השם. ואתה מוטל עליך קידוש השם הזה. לא קיימת, אבל קידוש השם הזה לא מוותר. אז הוא צריך אחר כך להתגלגל בצורה אחרת. אבל הוא יהיה. כן? שזה מהמין המסוימת זה שיש גלגולים בשביל איתו. בסוף אני לא יודע אם התגלגלתי, וגם זה לא משפיע עליי כלום, כי אני צריך לעבוד את השם עכשיו, אז משנה אם התגלגלתי, התגלגלתי. אתה שואל, האם ענייני האמונה יש להם נפקא מינה? לא. לא חייב להיות נפקא מינה. מהי נפקא מינה אם העולם הבא הוא כזה או כזה? מהי נפקא מינה אם טעם המצווה הוא כזה או כזה? הר"ן, קידושין. כלומר, יש נפקא מינה. הרי את מקודשת לי, בתנאי שיש גלגולים. אז יש נפקא מינה, אבל כמובן זה לא... אין נפקא מינה למעשה, יש נפקא מינה למחשבה. התורה היא לא רק מעשים, התורה היא מחשבות ורגשות. לא, אבל גם בתור מחשבות, כאילו מחשבות של תשובה. אני חושב בתשובה, אז מה? גלגלתי, מה אני יכול לעשות? אני צריך לעבוד את השם עכשיו, לעשות תשובה, תעלות, מה אכפת לי? מה אכפת לי? אבל אין לי נגיעה בזה. עוד פעם, התורה היא הדרכות מה לעשות והדרכות מה לחשוב. לחשוב זה עבודת השם. עבודת השם לעשות, עבודת השם לחשוב, להאמין, להרגיש. אז זה נפקא מינה. עכשיו, נפקא מינה למעשה, אמרנו, אם אדם יש לו יצר הרע מסוים מאוד חזק, שידע שבגלל זה הוא יתגלגל, בגלל החטא הזה, וזה משימתו בעולם. רבי חיים ויטל היה רע, רואה דם, היה מתעלף. אמר לו, ויטל, ניצוץ שלך היה ברבי עקיבא, כשקרעו את בשרו במסרקות של ברזל. קין, הבל התגלגל במשה רבינו, וקין התגלגל במצרי. אמר משה רבינו למצרי, נפגשנו פעם, אה? הבנתם? הרג אותו בשם המפורש. זה הוא. זה גלגול של קין. אז לפעמים זה עוזר להבין
דברים. מה 20 לגבר אומר? 24,000 תלמידים מתו כי לא נהגו כבוד זה לזה. א', זה סיבה למות. ב', זה ישיבה זה. זה חינוך. מה, רבי עקיבא הוא לא יותר גדול מהרב צרויה והרב צוברי? ודאי יותר גדול. אז מה הולך שם? רבי מנחם עזריה מפנו, בספר 10 מאמרות, 24,000 אלה הם 24,000 שמתו במגפה והיו עובדי עבודה זרה ומגיע להם מיטה, ורבי עקיבא תיקן אותם מעובדי עבודה זרה רשעים ורושעים מכף רגל ועד ראש, רק לא נהגו כבוד, זה הכל. כי זה הצלחה חינוכית עצומה, אבל לא 100%, 100%, גלגול הבא וכולו. אז זה עוזר להבין דברים. טוב, המשיח גם, משה ראשי תיבות, משיח, הבל, משה, אני לא הבנתי, משה. הבל, טוב, לא חשוב, שכחתי. אולי למדתי את זה בגלגול אחר. שכחתי. בספר אורות הקודש, לפעמים זה מוזכר. פעם, פעמיים. הרב זודה דילג על זה, לא ראה עניין להתעמק. מה לעשות אם אני מתארח בחנוכה אצל משפחה ויש להם עץ אשוח? האם להעיר? קודם כל, עץ אשוח זה לא עבודה זרה, זה סתם קשקוש בלבוש. גם קשקוש אסור, אבל אף אחד, גם הנוצרים, לא עובדים עבודה זרה לעץ האשוח. אלא זה, תולים על זה מתנות, וזה לא... כמובן, אסור בגלל חוקות הגויים, אבל זה לא שהעץ הזה הוא בעצמו, עובדים אותו, הוא נחמד, זה באמת עץ נחמד. כמו שאומר השיר בגרמנית, מיין טננבאום, מיין טננבאום, נכון? או טננבאום. הקיצור, האם להעיר? זה הלכות תוכחה. אם זה יועיל, תעיר. אם זה לא יועיל, אל תעיר. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה לומר שלא לומר דבר שלא נשמע. איך אני יכול לדעת? אני מדובב. אם אני לא מכיר, אני מדובב. מה אתה חושב? למה שמת את זה? איך זה וזה? אני מדובב, על ידי זה אני יכול לדעת אם הוא אוזנו כחויה לשמוע או לא. אם אחרי כל זה אני לא יודע, אז אני נוהג כמו מעבר לים האטלנטי באמריקה. You want to talk about it? אתה רוצה לדבר על זה? אם הוא אומר כן, פתח את הסדד, אמר לא, לא, למה? טוב, הלכות תוכחה. הוא הדין תוכחה מבעל לאשתו, אוקיי? נהוג, אבל מוכיח את אשתו, כי היא לא בסדר בזה, היא לא בסדר בזה, הוא מלאך אלוקים, רק היא לא בסדר. זה זן מסובך, גברים, יזהרו מהם. האם מותר לעבוד בבין הזמנים בסיורים של עטרת כהנים?
לעבוד בסיורים ודאי מותר. לקחת כסף זו הבעיה. כי תלמיד ישיבה שלא היה בצבא, אסור לו לעבוד. אפילו בין הזמנים. ובזמן גם בעיה. אף על פי שזה חוק מטופש. מה, מה, מה אתם עושים? איפה ייקח כסף? יגנוב כסף. מי שגונב כסף, כתוב בספר, אבן שלמה של הגאון מווילנה, שהוא חוזר בגלגול אחר להחזיר את הכסף. זה נפקא מינה. אגב, אתה חייב לי כסף מהגלגול הקודם. חוזר להחזור בגלגול הכסף. נפקא מינה. אז ראשי תיבות הוא ריזיסק. הוא יודע כל החוקים בדיוק, אפשר לשאול אותו אם מותר או אסור. אם אסור, אסור. מה? הסיורים הם בכל המועד, נוסד לעבוד בכל המועד? מבחינת האם מותר לעבוד בכל המועד? פה לא כתוב חול המועד. על כל פנים, חול המועד, יש מלאכות מותרות, יש מלאכות אסורות. כמו שמותר לטייל בכל המועד, אז גם מותר להביא אנשים לטיול, במיוחד שזה סיור לימודי, עם ערך של קדושה. ומותר לקחת כסף. מותר להיות, איך קוראים לזה, מלצר בחתונה, להכין דברים, עיין, שמירת שבת כהלכתה, ערך, חול המועד, פירוט גדול. אסור להתחתן בחול המועד. אסור להתחתן בחול המועד. איך אפשר להיות מלצר? אירוסין, ברית מילה, בר מצווה, פדיון הבן, קבלת פרס ראשון בשיעור בישיבה, חסרות, שמחות, ברית יצרק, זבד הבת, עוד חגיגות. טוב, כן, חנוכת הבית. מה שלא מערבבים שמחה ושמחה, אסור להתחתן בחול המועד, אבל שאל דבר, סיום מסכת, כמה חגיגות יש, תזמין את החבר'ה כמובן. איך אני מוכיח לחילוני שתורה אמת בלי התורה? זאת אומרת, אם הוא מאמין בתורה, אני מוכיח לו מתוך התורה שהתורה היא תורת אמת, אבל הוא לא מאמין בתורה, איך אני מוכיח לו שהתורה היא תורת אמת? זה לא על רגל אחת, וזה תלוי בבן אדם. יהושע בן נון, איש אשר רוח בו יודע לו לדבר ובירוחו של כל אחד. הרמב״ם, מורה נבוכים, ככה. אבל רבי סעדיה גאון, ככה. כי זה תלוי בשומע. אז מי שקורא מורה נבוכים, הוא עם ראש אריסטו. אז הרמב״ם מדבר איתו אריסטו. אבי נימוקים של המהר"ל מוכיח, על פי, הוא מדבר אדם שאוהב סדר עולמי. אומר הרמב״ם, אומר המהר"ל, תפארת ישראל, העולם מלא הרמוניה, כן. הכל נפלא, כן. והמוסר, בלגן אימים, זה לא יכול להיות. אז ריבונו של עולם ברא עולם. הכל שלם, חוץ ממוסר וקדושה. שמה תאמר, לא. שנשבור הראש. כן, שנשבור הראש. תראה איזו שטויות כתב אפלטון. גדול גדולי הפילוסופים. לכן אתה זקוק לתורה מן השמיים. אחרת אתה אבוד, ידידי. אז זה הוכחה. וכן הלאה. יש הוכחה, ספר הכוזרי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל. אז אני רואה עם ישראל הוא מיוחד.
וכולו. אז מה האופי של עם ישראל? מה הטבע של עם ישראל? אתה שואל, איך... וגם בדור שלנו יש אנשים שונים, ולא כולם אותה הוכחה. אבל האדם החילוני הזה, הוא מאמין בשם או לא מאמין בשם? אם הוא לא מאמין בשם, התורה לא יכולה להיות אמת. אז הוא מאמין בשם. הוא מאמין בהשגחה אלוקית או לא מאמין בהשגחה אלוקית? אם אין השגחה אלוקית, אז אין תורה. הוא מאמין בהשגחה, הוא מאמין בנבואה. אם הוא לא מאמין בנבואה, אז התורה היא לא אמת. אז הוא מאמין בנבואה, הוא מאמין בהשגחה, הוא מאמין בנבואה. ואתה חושב שאם הקדוש ברוך הוא משגיח והוא מנבא נביאים, אז הוא לא ייתן תורה? לא. אולי התורה זה האסלאם והנצרות. זה כבר טיעון אחר. כי כל אחד מאמין בדת שלו, מוכן למות על הדת שלו, במיוחד מוכן להרוג על הדת שלו. טוב, נו. ספר הכוזרי. אתה מאמין בנצרות? מעשה בבחור, להתרתן עם בחורה. מסל טוב, מסל טוב. עכשיו, היה חופת נידה. באו השושבינים, ניגשו על הקלה. אמרה, אסור, שושבינים מותר. נכנסה להיריון. אמר הבעל, מי המגיל שעשה את זה איתך? היא אמרה, האל. זה שקרנית זאת, האל. נו, מה יוכל לעשות? מצד אחד האל אומר, צניעות, צניעות, והוא נואף. האל נואף. מה אפשר לעשות? אחר כך נולד ילד, שדרוג. הוא לא בן של האל, הוא האל עצמו. אומר מלך הכוזר, בחיים שלי לא שמעתי כל כך הרבה שטויות למטר מרובע. שטויות כאלה. קושיה. ושני מיליארד אנשים מאמינים לקושיות, לשטויות האלה? כן. כי נוח להם. נוח להאמין בזה. אבל באמת, כל הכבוד לבחורה הזאת. בלופרית כזאת. לא תמצאו. אם יהיו כל הבלופים של כדור הארץ בכף מאזניים אחת, והבלוף הזה בכף השנייה, מכריע את כולם. אתם יודעים, העמים האירופאים, יש להם בדיחה ראשון באפריל. לוקחים דג מנייר, מקרטון, עם סיכה, שמים לגב של הבן אדם, וזה נקרא דג ראשון באפריל. דג אפריל, וצוחקים. אבל מה זה קשור? כי דג, זה היה סמל הנצרות בהתחלה. שניים נפגשו, רצו לסמן שהם נוצרים, עשו, או בחול, כי ברומאית, עממית, יזוס קריסטוס, אישטוס זה דג, בסלנג. לכן זה היה סמל הדג. אבל מה זה קשור לדג ראשון באפריל? מתי נכנסה להיריון הבחורה? ראשון באפריל. היא ילדה בראשון בינואר. זה הבלוף הכי גדול שבעולם. ראשון באפריל. האם הנוצרים יודעים את זה או לא? לא שאלתי אותה. אותם אני מעדיף חומש רש"י. אם כן, איזה מין שטויות. איזה שטויות. והאסלאם חבל לדבר. חבל. איך אתה אומר שהאסלאם אמת? כי זו ערבית כל כך יפה שרק האל אללה יודע לדבר ערבית כל כך יפה. אומר לו מלך הכוזר, אבל מה עם האנשים שיודעים ערבית? אז זה לא דת אוניברסלית. עכשיו, חוקרים ערבים בלשון בדקו את הספר הזה
הוכיחו שיש 300 עד 400 טעויות לשון. וכבידות לשון וכולו. אז זה לא כל כך ערבית יפה. אבל גם אם, מה זה קשור? מה זה קשור? מי שמדבר ערבית יפה, הוא האמת, מה אני אומר את זה? רבי יוסף אלבו, הם מאמינים שהתורה האמת. רק שמוחמד שינה, או יש הנוצרי שינה. המוציא מחברו עליו הראייה. אני לא צריך להוכיח. אתה צריך להוכיח איך פתאום משנים. אז צריך לדעת מה ההנחות. אז בספר, נגיד חובות הלבבות, שער הייחוד, להוכיח שיש אלוהים. אני מניח כמה הנחות, ועל יסודם אני מוכיח. אבל מי שלא יקבל את ההנחות, לא יקבל את ההוכחות. אז האדם החילוני הזה, מה ההנחות שהוא מקבל? הדור הזה, עכשיו למי אנחנו מדברים? לאנשים לאומיים. עם ישראל יושב בארץ, כולם לאומיים, כולם אוהבים את הארץ, כולם צועקים אחד על השני, אתה הורס את המדינה, אתה הורס את הממשלה, אתה וזה, אתה הורס את הסבת, כאלה, כל עוד, סכן, צריך להוכיח דרך הלאומיות שהתורה האמת. זה ההוכחות של הרב קוק ושל הרב צודה. דרך הלאומיות, דרך עם ישראל. נשמת האומה, סגולת האומה, הפנים של האומה. יש אומה? כן. יש פנים? כן. בוא, נלמד את הפנים. איך נלמד את הפנים? לאט נלמד את הפנים. ונראה. מה הגניוס הלאומי, מה הפסיכולוגיה הלאומית, כי תמיד צריך לדבר אדם בשפה שהוא מבין כבר מאוחר. לסיום, מילתא דבדיחותא. יש אדמור, דרוש סעודה שלישית, באותו הזמן הוא מכין לעצמו כבד קצוץ עם בצל, המכונה ביידיש, צבלך. הנה, יודע יידיש. כי מי שבסנהדרין צריך לדעת 70 לשון, וזה פה הוא מראשי הסנהדרין של הישיבה. אז אם כן, אמר לו רב, למה הרב מכין? יש רב המטבח? יש בבעיה, בשבת, אם חותכים קטן מדי, יש אז דין תוכן. ואם חותכים גדול מדי, אז זה לא, הם לא יודעים בדיוק. זה הלכה עדינה. ולכן אני חותך. שאל אותו אדמור, למה זה? כשמכינים לסעודה שלישית, מעלים ניצוצות, מגולגלים שבצומח ממרומות קומות עליונים ובמטבח הם לא יודעים לעשות את זה. שאל אותו יהודי פשוט, למה? שאלי טעים. רואים? כל אחד עונים לו כפי עולמו. בא התלמיד לרב ציודה, איך יודעים שיש אלוהים? ענה לו ארבע מילים, שלוש מילים. כל זה במקרה? יצא מאושר לכל החיים. באחר אמר, איך יודעים שיש אלוהים? קראת את ההוכחה השנייה של דקארט? התעלף, כי באותו יום הוא קרא את ההוכחה השנייה של דקארט. זה נקרא ההוכחה אונתולוגית, שלא, היא מסובכת, לא מבינים כלום, אבל יש הוכחה כזאת. טוב, עד כאן היום פלוס מילתא לבדיחותא, ובסוף גם מילתא לרצינותא. טוב. עד כאן.